שלום לכולם, כאן יפה יפתח, קינסיולוגית מומחית מתנועה מעצימה לילדים מצליחים. איזה כיף שאתם כאן וברוכים הבאים לסרטון השני מתוך סדרת הסרטונים תנועה מעצימה לילדים מצליחים. בסרטון הקודם גילינו איך לייצר מוכנות לקליטה. בסרטון הזה נגלה איך נאפשר לילדים להיות מרוכזים יותר. בתחתית הסרטון תמצאו קובץ PDF עם הוראות מילוליות להמשך עבודה בבית. אז יאללה, מתחילים? עכשיו אנחנו עושות תרגיל שנקרא כפתורי מוח. יד אחת אנחנו שמים על הפופיק, ויד אחת עם הבוהן. אנחנו שמים את הבוהן על שקע אחד שנמצא כאן מעל החזה, ושתי אצבעות על השקע השני. ואנחנו עושים ככה עיסוי, מעשים, ואת העיניים ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, את הישונים, תוך כדי עיסוי, ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, את הישונים, ואחרי 30 שניות אנחנו מחליפים את הידיים, שוב אנחנו מוצאים את השקעים, בוהן בשתי אצבעות, יד על הפופיק, ועיניים, הישונים ימינה, שמאלה. ימינה, שמאלה. זה תרגיל, אנחנו עושים 30 שניות כל צד, וזה תרגיל שמדליק לנו את המוח. כמו שאנחנו מדליקים את האור, ככה אנחנו מדליקים את המוח. זהו.